מייקרוסופט יש לו מנגנון שמאפשר להגן על מסמכים כאן בנושא של סקירה, הגן על המסמך. אבל יש בעיה. בתפריט אתם תראו שאתם צריכים לקבל ממייקרוסופט בתשלום, אפשר לקבל את זה כניסיון, אבל זה עולה את כסף, מערכת של ניהול זכויות מידע. אז אני לא נכנס לזה כרגע, זה קצת מעבר לתפריט שלנו, אבל בכל זאת, בתפריט השמירה הרגיל שלנו, יש לנו כאן את התפריט הרגיל, וכאן המילה כלים. באפשרויות הכלליות, אנחנו יכולים לראות שיש סיסמה לפתיחה. אם אני אכתוב 1, 2, 3, אתם רואים את זה בכוכביות, ניתן אישור, ועוד פעם 1, 2, 3. ואז כל מי שכרגע ינסה לפתוח את הקובץ, לא יוכל לפתוח אותו, למעט 1, 2, 3, הוא אכן יוכל. מה האפשרות הנוספת? זה סיסמה לשינוי. גם כאן, סיסמה כלשהי, המלצתי מספרים, הנה כתבתי, מי שינסה לפתוח אותו, יוכל לפתוח, אבל לא יוכל לשנות אותו, לא יוכל להעתיק, לא יוכל למחוק, לא יוכל כלום, רק לקריאה בלבד, זה כאילו קובץ PDF. אז זה פתרון אחר שאני יכול לתת לכם, יותר פשוט מהכלי השני של הגנה על המסמך ברמה של אי יכולת פתיחה שלו,